קהל קדוש, אחים יקרים, רציתי לבשר לקהל בשורה טובה. הגרלתי השבוע 2 מיליון שקל, ברוך השם. רציתי לספר, יש בציבור גדול, הגרלתי 2 מיליון שקל. אני אספר לכם איפה הגרלתי את זה. מה אם שואל כך היום? לפני חודשיים היה באמריקה, היה שלג 2.5 מטר. עכשיו, יש באמריקה הרבה יהודים שמשאירים את התפילין בבית כנסת. אז מי שגר קרוב, אין לו בעיה. הוא פילס לו דרך, לקח מקלות, פילס לו, הגיע לבית כנסת. לקח לו חצי שעה, מרחק של 2 דקות, חצי שעה, כזה שלג. אבל בן אדם כאן, ניתן דוגמה, כאן זה מלון וילניץ, יש מכון מור. ממכון מור עד פה ברכב זה 5 דקות. אבל אם יש שלג, אי אפשר. אוטו לא יכול לזוז. אז הוא תצא לעיריית ניו יורק, והוא שאל אותם כמה זמן ייקח, מתי הם יפרצו. הם אמרו לו, בלילה יוצאים כל המפלסים, מפרסים את הדרך. אבל מה יעזור לו בלילה? זה אני אתפין היום באמצעים, היום בלוחם, מה יעזור לך? איך תסביר לגוי שיהודי יום בלי תפילין, זה חסר ליהודי, חסר בנשמה, חסר במוח, חסר בלב. טוב, בקיצור, אז שאל אותם כמה זה יעלה לי לבלס את הדרך. בואו ניתן דוגמה, ממכון מור עד מלון ויז'ניץ. אמרו לו, זה יעלה לך $10,000. אז הוא שאל את הרב שלו, אם אני חייב לעשות את זה. אמר לו, הרב, כמה יש לך בחיסכון? אמר לו, יש לי $50,000. $50,000? כמה זה לחלק 5? 10, כן? 50 לחלק 5 זה 10. עדינו במצווה עד חוימש, צריכים לבזבז במצווה עד חוימש. אז אם יש לך $50,000, כמה זה חוימש? 10. אז תראו מה זה יהודי אמריקאי, אתם לא מכירים אמריקאים. הם עובדים קשה על הכסף, עובדים קשה מאוד. את הנשמה שלהם עושים, אצל אמריקאים הכסף זה הנשמה, זה הלב, זה המוח. יהודי אמריקאי בא לבוס, הוציא $10,000 בשביל להניח תפילין. אשריכם ישראל. מתנועות. אומר, בואי סתם, אם כן אני מיליונר, נגיד, תפרגדו לי שיש לי 10 מיליון שקל, נגיד. אז אם יש לי 10 מיליון שקל, 10 לחלק 5, כמה זה? 2 מיליון שקל. כלומר, היום, ברוך השם, זכיתי להניח תפילין. כמה שווה התפילין? 2 מיליון שקל. אמר לי מישהו, אז למה אתה לא אומר שיפרגדו לך, שיפרגדו לי שיש לי 100 מיליון שקל? אז אם יש לי 100 מיליון, כמה זה חוימש, כמה זה? 20. ואם היה לי, בוא נאמר, 1,000 מיליון, אז כמה זה חוימש? 200. אתה צודק. אני אגיד לאנשים, נקראתי 20 מיליון שקל, תסתכלו הרי כמה נוחלתי מהירח. אתה אומר 2 מיליון, זה עוד סביר. אז מתחילים להבין שקולטים, תמשיך כמה שאתה רוצה. מה יענה רבו ישראל? מישהו מאיתנו מרגיש בבוקר שהוא מניח תפילין, זה מיליארדים, זה מיליונים. ברוך השם, אנחנו זוכים להניח תפילין, כמו שרוצים להתפלל. אנחנו יודעים, אבל לא מרגישים. ויודעת היום מה שלא ישראל אומר רבי סלם נאזר, כמו שיש מרחק בין לא לדעת ולדעת, הרבה יותר יש מרחק בין לדעת ולהרגיש ללב. בואו ראיין, מה איזה שויו? הבוקר, מה איזה שויו? הבוקר קמתי, אומר לי יצחק עוד 5 דקות לישון. הרי אני התכוננתי כבר לדרוש פה. והתכוננתי לדרוש מה זה תפילה, מה זה תזיז. נו, אז למה היצחק מנסה להגיד לי עוד 5 דקות? אז שאולי בגלל שחסר בהרגו שלי. לדעת כולם יודעים מה זה תפילה, מה זה קרישמה, מה זה... אבל להרגיש, הלבעתי אצלכם, לא יזכרו שוליים, אם תוהירו, ואם תוהירו, אסור לעבור עד שתחמוס. צריכים לעורר את האהבה. צריכים לעורר את האהבה. שנדע מה זה מצווה. אם אדם יחיה 6,000 שנה, ויקבץ את כל ההנאות שיש לכל הברואים מבריאת העולם עד היום, תביאו את זה לבן אדם אחד. זה לא 1 חלקי מיליארד מאוילום אבו של תפילין אחד, של ציץ אחד. זה לא. זה כלום, זה אפס. אבל לא מה זה נצח לצוכים. רב שמואל גרייטמן,
אבא של רב חיים גריינמן זצ"ל, הוא היה יד ימינו של חפץ חיים. אחרי מלחמת העולם הראשונה לא היה אוכל. אבא שלי סיפר לי שהוא היה אוכל לחם ישן נושן במלחמה. ואמא שלו הייתה אוספת לחמים. זה היה קצת יותר טרי ממה שיש לו בבית. בבית היה לחם בשבוע. היא הייתה אוספת לחם יומיים, 3. מאמי לי, תביא לי בבקשה חתיכת לחם, אשתיק על הדרית. אמרה, mein Kind, das ist ein Mensch, was אומרים, זה בשביל אנשים שאין להם כלום. אתה יש לך בבית. אמא לא רצתה להביא לבן שלה חתיכת לחם, לא יש לך בבית לחם. זה היה מצב. אומר רב שמואל גריינמן, יד ימינו של חפץ חיים. אבא, רבי, אני רוצה לעשות ביזנס לקדוש ברוך הוא. אני מוכן לתרום לקדוש ברוך הוא סטילינג של יום אחד, שתמורת זה הקדוש ברוך הוא ייתן לאלפי אנשים פרנסה. בוא נראה, אולי עושה יותר, יומיים תפילין, 3. אומר לה חפץ חיים, משה למד ואומר, תלך לחנות מכולת, תקנה סוכריה. כמה עולה סוכריה? 0.5 שקל. תביא שטר של $1 מיליארד. מיליארד. אם אתה קונה, בוא נאמר, את בנייני הבורסה שם, זה עולה $0.5 מיליארד, אז תביא שטר $1 מיליארד, תקבל עוד 0.5. אבל הסוכריה עולה 0.5 שקל, תביא שטר של $1 מיליארד, זה לא מסתדר. 0.5 שקל עם $1 מיליארד לא מסתדר. אומר החפץ חיים לרב שמואל גריינמן, אצל הקדוש ברוך הוא פרנסה של אלפי יהודים זה סוכריה. ותפילין של יום אחד זה מיליארדים. כל כך בזה עולה איש לבוא. אין דבר כזה. אין לו שום בכלל. לא שייך בכלל. הגויים כן. נבוכדנצר כתב, היה צריך לתקן מכתב. היה כתוב במכתב של המלך לכבוד חזקיהו המלך, ולכבוד האלוקים הגדול שלו. אז בא נבוכדנצר, ואיך כתבתם כזה מכתב? קודם חזקיהו, אחרי זה האלוקים הגדול? זה לא מתאים. קודם אלוקים, אחרי זה חזקיהו. אמר לו המלך, קראי דאיגר, תגידו לאלף נקרתק, אתה הורדת? לך תקן את זה בבקשה. אז רועד בעשרי קלאס פסיעה. 3 פסיעות הוא רץ, לתקן את המכתב, ולכתוב קודם את הקדוש ברוך הוא, ואחרי זה את חזקיהו. במדרש כתוב 4 פסיעות. עוד מעט נראה מה זה 3, מה זה 4. בפסיעה הרביעית בא גבריאל המלאך ועצר אותה. אז כמה פסיעות היה לו? 3.5. אומרים חז"ל, אם גבריאל המלאך לא היה עוצר בפסיעה הרביעית, לא נשתייר שריד משונן של ישראל. למה? מסחר הפסיעות האלה שהוא פסל לתקן את המכתב, 3.5 פסיעות. הוא עשה 4, כן? אז 4 פסיעות, הוא היה אמור לקבל 4 פסיעות מלוכה על כל העולם כולו. הדור הרביעי שלו היה בשתי. אם בשתי חס ושלום הייתה מולכת, אז אסתר לא הייתה באה. אם אסתר לא הייתה באה, חס ושלום לא נשתייר משונן של ישראל, סורר לפוליט. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שלח את גבריאל המלאך, עצר לו את הפסיעה הרביעית באמצע, כדי שזה יהיה רק 3.5 דורות. אז כמה הוא קיבל? 3.5 דורות של מלוכה. לא, ולבן שלו, ולנכד, ולנינה שלו בשתי רק חצי. אז הוא גוי, הוא סך הכל גוי. נו, עוד אפשר לשלם כאן בעולם הזה. הכל פסיעה, נותנים לו מלכות על כל העולם כולו. על כל פסיעה, מלכות על כל העולם כולו. זה גוי. אבל יהודי, אין תשלום. מצווה זה מיליארד בלי סוף. אם אדם יחיה כמה שיחיה, זה לא 1 חלקי מיליארד. מה הנצח? רב שלום שאדרון סיפר פעם סיפור, דרושה, בשם המגיד מכרם. המגיד מכרם אמר, משל, יום אחד אמרו מחר, מ7 עד 7, באים כל המתים מהבית הקורס. טוב? אז 7, באו כל הנכדים, מעניינים, עם בגדי שבת, רוצים לראות סבא, רוצים לראות סבא רבא.
שהסבא הגיע, נכנס לבסמדרש, חטף ספר, כל הבסמדרש שהיה מלא, למדו לו, רצו לו דבר אחד, עד 7 בדיוק, אז הם חזרו בחזרה, עפו לבסקורס. הנכד, אני, הבנים, שואל אותם, אבל סבא אף פעם לא ראה אותי, למה הוא לא בא אליי? הוא אומר לו, אבל הוא רוצה ללמוד, נתנו לו סך הכל 12 שעות, הוא רוצה לנצל את זה. שואל, הבן, את אבא שלנו, מה איתך? אני, יש לי עוד הרבה זמן. הוא חושב שמחכה לו. אומר שלמה המלך, כל אשר בכוחך לעשות עשה, אתה לא יודע מה זה מצווה אחת? עולם ומלואו, בלי סוף. פחד כל. אז רבו ישראל, קודם נזכרנו שתפילין שווה חומש. וכמה שווה לא לגוע במוקצה. וכמה שווה לא לדבר ראשון אומר דוד מורה, זה שווה כל מורנו. אדם חייב לבזבז חומש בשביל מצווה. וכל מורנו בשביל לא תעשה. אז אם אדם לא נוגע במוקצה, אדם לא אומר ראשון מורה, שווה את כל מה שיש לה. כל מה שיש לה. אני אתן דוגמה. נגיד חס ושלום שזה לא קרה ולא יקרה, יש שרפה ביער. יש שם בית חרושת, שהתכולה של בית חרושת מיליארדים, ואין שם שום נפש חיה. למה? למה שאם יש נפש חיה, מותר לך בשרפה. זה פיקוח נפש. שמישהו אפשר לדעת מה יקרה. אבל אין אף אחד. רק בן אדם אחד בודד, ואין יתר לכבות, בגלל שאין פה פיקוח נפש. אבל מה? יש פה גוי. והגוי יכול לכבות. לכבות זה איסור דרבנן. ולהגיד לגוי זה עוד פעם איסור דרבנן. אז זה תרי דרבנן. הכיבוי זה דרבנן, והנראה לגוי זה דרבנן. הוא אומר לגוי, כל המרחב אינו מפסיד. הגוי צריך להאמין, אם הוא יכבה, הוא יקבל משכורת גבוהה. אבל הגוי מטומטם, לא מבין כלום, והוא לא מבין. עד שלא יגיד לו לכבות, הוא לא יכבה. בוא נאמר שהוא היה חברמן, חס ושלום, ואמר לגוי לכבות. הוא אמר תרי דרבנן. הוא מספר לחברים שלו, אמרתי לכבות, והרווחתי 100 מיליארד דולר. חברמן. לא! טיפש! ההפסד שהוא הפסיד מתרי דרבנן, איסור כיבוי זה דרבנן. להגיד לגוי זה גם דרבנן. זה הרבה יותר הפסד מ-100 מיליארד דולר. 100 מיליארד דולר כלום, אפס אפסים. אבל כלפי, אנחנו מרגישים שאיסור דרבנן זה כזה הפסד גדול. זה חז"ל לימדו אותנו. כל איסור זה אש, זה גיהנום. יותר כדאי להפסיד חס ושלום את כל מה מיליארדים ולא לעבור איסור דרבנן. במצווה זה בניסן. איך עושים את זה? לומדים, יראת שמיים, מוסר, לחדד, ואז אדם לא יוותר אף פעם על שיעור, לא יוותר אף פעם על מצוות, תמיד ירוץ ורוץ למצווה. שואל רב חיים מלוז'ין, למה במצווה כתוב רוץ, ובאמר כתוב בורח ומאמר? אומר רב חיים מלוז'ין, מצווה, הטבע שהיא בורחת ממני. אם אני לא יקום בבוקר, אני אמשיך לישון. אם אני לא ירוץ על תפילה, אני אפטפט. אם אדם לא רץ, זה בורח. הטבע של המצווה זה בורח. תמיד צריכים לרוץ. מי שלא רץ, מפסיד את זה. אביר הפוך. אביר רודף אחרי הבן אדם. אם אדם לא בורח, הוא הולך ברחוב, כבר שריר זה עיניים. כבר כל מיני אמרות אסורות. צריכים לברוח. אז מהאביר צריכים לברוח. זה אש, לברוח. אז טייפול פעם הגיע לברית. ברית פה באיזה אולם. והוא היה הולך לומר בדיוק משם, שמלי גם בוהם. היה סנדק. אז בטעות הוא נכנס לשפיל של עזר סנושים. אז פתאום הוא רואה אישה נגדו, אדם בן 80 פלוס, גוד לא דור, רואה אישה בת 80 גם כן. מיד הוא נחרד ונתן רברס קדימה, כאילו לא שכון מחוש. מה הוא ראה? מה קרה? אדם בן 80, אישה בת 80. ככה, חודים, סיפר לי יהודי מבני ברק, בראש ישיבה היום, הוא בן 76, שלפני 60 שנה הוא התפלל בישיבת פעם ירושלים למד. יום אחד הגיע שם רבן אלופיאן, ורבן אלופיאן
היה מתפלל אש, השיחות שלו היו אש, והתפילות. הוא אמר קרישמה, כל הבניין רב. הוא הגיע, ולא יססו, אחרי לבבכם, אחרי עיניכם, נתן כזה שהגה, כמעט הבניין נפל. כל הבחורים אחרי זה במשך חודשיים, הורידו את שנתיים ברחוב, ברוב פחד. הוא אומר לי אותו ראש שילם, כבר עבר 60 שנה מאז, אני כבר בן 76, אבל מוגר. ועד היום, שאני הולך ברחוב, רואה בי כמו תותחים, אבל לא יססו אשר המלך, יש לי כבר פחד להסתכל על כל מיני נאמס, לדעת, אבל זה אש רותח. היה מרבל לוגיין, שהוא נהנה לראות, חסידי של ברוך, הוא רואה את הקדוש של הבנים שלהם. הם ילדות, שומעים את העיניים, לא מסתכלים על שום מקום, הוא רואה את הקדוש של הבנים שלהם. הוא היה רואה, כן. היה בחור בכפר חסידי, שהבחור הזה היה לו מחלה, נושא לו דם מאף. דם, הוא לא מפסיק. אז הוא בא לרבנה, מסתכל עליו, אני רואה הולכו, שאתו קוירה איתוינים אסורים. איתוינים אסורים זה איסור דאורייסה. ולא יססו אחרי לבבכם אחריהם. אתה פויגם את הנשומי. אתה פויגם את הנפש. אם אתה תקבל על עצמך, לא יסתכל יויסר בעיתוינים חילוניים, אז תסרבה, ואז תסרזק. טוב? אז הבחור נתן לו הבטחה, שהוא מהיום לא מסתכל בעיתוינים, ולא יססו אחריהם. טוב. והפסיק, אדם הפסיק. יום אחד רבל נסע ללונדון, לחתונה של נכד שלו. בתקופה שרבל היה בלונדון, אז למשך איזה רגע אחד, הבחור לא יכל להתאפק, פתח עיתון והסתכל שם. וואי! איך שהוא פותח את זה? התחיל לשרוף לו דם מאף. והוא שוכב וזה לא מפסיק. רבל היה בלונדון, הוא הרגיש שהבחור נפל. היה פרק טילים, ואמר 3 פעמים, ביתו, בואו לי אלוהים, והוא בראש שלי, זרק לו טיל מלונדון, פתאום הבחור מרגיש זעזוע של קוידש, אוי, חוטו סיוניסי פשוט לו, הסתגל לבעיתון, בלי דבר איתו לא יסתכל, קיבל על עצמו לא להסתכל, והאדם פסק. אחרי שבועיים, רבל חוזר, שואל לו, מה קרה לך? אני אומר, אני יום אחד לא יכלתי להתאפק, וקראתי בעיתון, ופתאום הרגשתי זעזוע. אמר לו רבי, אני זרקתי לך טיל מלונדון. אמרתי לך פרק טילים ולפטון, זרקתי טיל, הטילים של היום לא יכולים להגיע מלונדון, אבל טיל שרבי בא מלונדון עד כפר סידי, וזה פגע בבחור, והתעורר לקדושה, והפסיק לו. שיום שבו. מה זה שמירת העיניים? מה זה עבירה? מה זה מסתם? רבו ישראל, פרץ שבוע, ויסקדישתם, וייסם גוישים. אני רוצה רק לומר סיפור שלא היה. יום אחד הייתי בתל אביב, ואני רואה חתונה בלי הכשר, אולי הכשר כזה, הכשר מאוד עופף. אחרי החתונה זרקו את כל השביריות למחולה, ובאו מלא חתולים לאכול מהשביריות. אמרתי, חתולים יקרים, זה בלי הכשר מאוד עופף. אמרו לי מיהו. אז הוא הזכיר לי סיפור אחר שגם לא היה. יום אחד, האדון אובמה נסע לסין, לבית מלון הכי מפואר, שם הוא עולה ליום לכל נפש אחד $1,000 ליום. מאוד מפואר. התקשרתי ואמר לו, אדון אובמה, אני לא יודע, אני לא יודע. תשמע לי, המלון הזה בלי עכשיו. הוא אמר לי מיהו. אותו מיד שרקו לי החתולים, אמר לי אדון אובמה, אותו דבר. מה ההבדל? הם הולכים על 4, הוא הולך על 2. אז האדם הכי מכובד בעולם, בשבילנו הוא כמו חמור. הוא אוכל לא כשר, אין לו ציצית, אין לו תפילין, אין לו כלום. ואהבתי לעשרה מינו אהבים לי אויסלי, פרץ שבוע, קדושים תהיו. תנו הבנון, ויסקדישתם ויסם קדושים. אודו מקדש עצמו אמר. מקדשים לא ייסו הרבה, אדם הולך ברחוב, מתחשק לו להסתכל שם, הוא מתגדר והוא לא מסתכל, הוא קיים 2 מצוות ולא יסוסו, הוא אחרי לכם, וגם עסק, גם לה וגם עשה. אז באותו רגע הוא מקבל קידוש שבית הערב, הוא נהיה קדוש, מקדשים לא ייסו הרבה, הוא הולך לחתונה,
יש שם אוכל קשה, אבל לא איך שהוא רגיל. הוא אוכל איך שיותר מותר. והסלטים מריחים לו בנשמה, הוא מושך לו בנשמה, הוא מתגבר, לא רוצה לאכול. אני אוכל רק מעדרי מעדרי. איזה קדוש ותאירה, עוד מקלדס ומעט, מן השביים מקדשים אותו הרבה. אז אני רוצה לדבר על כמה מצוות שבר שבוע של קדוש יצוא. דבר ראשון, לא תעשוק שכר אני לעליון. אומר החפץ חיים, הזמנתי אינסטלטור, היה לי סתימה בברז, והוא פתח את זה. אני מראש יכול להגיד לו, אדוני האינסטלטור, אם אתה לוקח 100 שקל טוב, פחות, יותר לא מגיע לך. בסדר, זכותי. אני לא רוצה, אתה רוצה 100, לא. אבל מראש לא דיברתי איתו. והוא גמר לעבוד, והוא מבקש 120. עכשיו, אם המחיר זה 120, אם המחיר זה 100, כולם לוקחים על זה 100. והוא מפריס, מגזים, לוקח 120. מותר להגיד לו, תשמע, אדוני, אני מכיר מחירים, המחיר בשוק, לפתוח סתימה, 100 שקל. אתה מגזים, זה כסף. לא כסף, לא רוצה. אבל אם הוא לא מגזים, יש לו 100, יש 120. אז עוד פעם, מראש אני יכול להביא לו אפילו 50 שנים. אבל אם אחרי העבודה הוא דורש סכום, ויש כאלה לוקחים כאלה סכום, אם כולם לא לוקחים, רק הוא לוקח, אדוני, זה לא המחיר. אבל יש כאלה כאלה לוקחים, יש ויש, אחרי העבודה, ובגלל שלא נעים לו, הוא מתבייש, הוא הסכים איתי. אני בא הביתה, אני מתגאה. הוא מתגאה 120, אל תדמיה. בשמיים רשום עליו גזלן, למה? שאם הוא לא יתנה מראש, והוא דורש מחיר סביר, אחרי העבודה אסור להוריד. ואם הוא הוריד, בגלל שהוא יתבייש, זה גזל. מה יצא? מראש להגיד כך וכך. אבל אחרי זה, אם אתה יודע שהמחירים יש ויש, זה גזל. אלא אם כן המחיר זה 100, הוא דורש 120. כן, אז ממילא זה סחדה, שזו שאלה של גזל, אדם יכול כל החיים להיות גזלן, הוא לא יודע, תגיע בשמיים גזלן. אבן מקיר תמזק. אדם בונה בניין, אבן אחד גזולה, כל הבניין מתמוטט. ארנק מלא כסף, פרוטה אחת לא כשרה, כל הכסף מתמוטט. למה? ככה נשמור בזר. אבן שלמה בצדק יהיה לך. היה פעם המגיד מקרן, הוא בא לאיזו עיירה, אמרו לו כאן המאזניים לא מדויקים. אז הוא אומר, רבו ישראל, למה כתוב בפרשה מויז צדק יהיה לך? אחרי זה כתוב בעשיסה לכל מצוות ישראל. למה? כתוב ליד מויז צדק בעשיתם לכל מצוות ישראל. אומר המגיד מקרן, אדם שיש לו מאזניים פסולות, אז הוא לא מקבל שכר למצוות, כי הוא לא מקיים. אז עכשיו אני אומר לכם רושם, אתם מאוד מתלהבים, לא תקבלו שום שכר על הדרושה הזאת. למה? אם יש לכם בבית מאזניים פסולות, אז דרשה כמובן דליסה. באמצע הדרושה, עזבו אותו כולם, רצו הביתה, שבנו את המשקלות. באמצע הדרושה. אמר לי, כאילו, היה אש רוצח. אתה להבין שאם מאזניים פסולות, אז כל המצוות כמובן דליסה. כן. עוד מצווה למדנו. ביום בתים בנסחורת. כן? זה נקרא נגר, אינסטלטור, נהג מונית, חשמלאי, מצווה דאורייתא, שהוא גומר את העבודה, אני אתן דוגמה, אם הוא עבד לצגיעה לשעה 7, אם הוא גמר בבוקר יש לי זמן, מהבוקר עד השקיע. אבל אם הוא גמר ב7, להשקיע ב7:15, אני שרק רבע שעה לכתוב. הארי הקדוש פעם אחת איחר למלחם, מה קרה? לא היה לו כסף. זה ויתר לו הפועל. הוא אומר, אני מחר. אבל הרגע שמר זה מעכב את התפילה, זה חוזר את התפילה. הלך מיד לארגן כסף, ובגלל זה יחל למלחם. ככה מביא הבן איש חי, סיפור על הרגע הקדוש. משפם צעק עליי. מה אתה אומר? זה חוזר את התפילה, זה איזו דאורייתא. אז אני חושב שהכבד של הארי, אפילו שהוא אמר שלא בוער, כי אין לה איסור, אבל המצווה הוא עושה להם. וזה חוזר את התפילה. טוב, רבו ישראל, אבל יש פה עוד עניין. פעם חפץ חיים ראה את החתן שלו, יורד מסוס. מזמננו זה נקרא מונית. יורד ממונית, ומשלם לו 20 שקל. חפץ חיים מאוד כעס. למה כעס? ולא קיימת מצווה דאורייתא, שביום בתים בנסחורת. הייתי צריך להגיד לו, בשם ייחוד קודשו וירבו אלוקי מצווה ביום בתים בנסחורת. אז חפץ חיים היה אומר, אדם עושה מצווה, אם הוא אומר איזה מצווה הוא עושה, הוא מתקדש, שנאמר. למען תזכרו, בעשיתם כל מצוות, אם אתה זוכר
איזה מצווה אתה עושה? ואיסם תוישה. אבל אם אתה נותן, כמו טמבל, ואתה לא חושב מה אתה עושה, אומנם קיימת המצווה, אבל זה יבש. זה יבש. אומר הרב מצרים, כל מצווה לכוון לשם מצווה, אבל לפחות, במצוות שכתוב בתורה, לכוון לשם מצווה. אומר הרב מצרים, שכמו שיש מצווה בוערת לא יכול מעצס, יש גם מצווה ביום מסחורים. אז כמו שלפני שוכנים את המעצה, עושים ייחודים וכל האחרונס, מעצה, איזה כמונס. נו, אתה משלם הפועל, אותו כמונס. וקיים מצווה ביום מועדי תן סחורים. חבל להפסיד, אתה מקיים מצווה. אתה כבר נותן להנהגה, נותן לאינסטלטור, נותן לחשמלאי, משלם למונית. אז למה לתת יבש? אם לא אומרים מצווה של המצווה, זה מצווה יבשה. אז לפי זה עושה סיבוב מסמכים. אומנם אני נצלם. היום מאוד החדש. אתה מכניס את הדף למכונה, לוחץ על הכפתור הירוק, יוצא דף יפה. אני עושה את זה, נכון? אבל אני שכרתי את הכלי. כמו שאני סוחר רכב. היום עוד אני סוחר רכב ביום $50, $100. אז שכרתי את הכלי. עכשיו, את המכונת צילום מסמכים אני לא מושך אליה הביתה. אני סך הכל משתמש בו. שימוש במכונת צילום מסמכים עולה $0.50. ויש מישהו בין בעומסים. איך עוד שכר אודום ואיך עוד שכר כלים. כמו שאם אדם עובד אצלי מצווה לאורייסה ביום תנסחוי, אז אני זוכר את המכונה ואני עובד עם זה צילום. אז אני עובד תנסחוי. עכשיו לבוא ישראל. לפני שאדם משלם לנגן, לפועל, או לגננת, או למטפלת, ביום שנגמר השכירות, או לצילום מספרים $0.50, ידע לו, המצווה הזאת, זה בדיוק מה הכי מסמסים. ולכן אני אומר, לקיים מצווה דאורייסה, ביום תנסחור. אם אדם עושה מצווה, ואומר מה הוא מקיים, ידע לו שהמצווה מעולה, משובחת. אם הוא לא אומר מה הוא עושה, זה גם מצווה, אבל זה יבש. אנחנו יהודים עושים מצוות משובחות. אז אם אתה אומר איזה מצוות אתה עושה, זה יותר משובח. מסופר, פעם בירושלים, 60 שנה, אישה אחת ילדה בן, מה זה טוב? וביחד עם זה, בעלה קיבל דום לב ונפטר. כל ירושלים רעשה. היא ילדה בן, והאבא נפטר תוך כדי דיבור. אז, כשמזר מביא אותך נסע, הלך לחזק אותה. בדרך הוא אומר, בן פישר, זה העוזר שלו, כן, שהולך איתו. עכשיו אנחנו הולכים לקיים שתי מצוות. איזה שתי מצוות? א', ביקור חיילים, וניחום אבלים. לא חושב על זה. אישה שבועה באוטוסה, חזק אותה. בטח חזק אותה, מצווה. אבל יש פה מצוות נוספות. ביקור חיילים, אתה הולך לבקר חולה. תגיד, קיים ביקור חיילים. הולך לנחם הבן, לקיים ניחום אבלים. כל מצווה שאתה עושה, לפחות בדאורייסה, תחשוב מה אתה עושה, ואז המצווה מתקדשת שננו, למען תזכור ואיזה תוישה. אז לפי זה אמרתי, יש מוכנות שתייה. אפשר לקנות פחית שתייה, עולה $5, או כוס קפה $5. מה יותר טוב? פחית שתייה או כוס קפה? כוס קפה. למה כוס קפה? נגיד לנו. בגלל פחית שתייה, אני מקיים מצווה אחת. איזה מצווה? ואחד יריחו אימו. אם לא היו קונים בסופרים, הם היו סוגרים. סופרים לא פותחים מאף אחד לא. כשבאים לקנות, אז הם מקיימים. מי כאילו הגורם, השליח, לפרנסה של הסופר, הקונים. אז כל קנייה במכולת, כל קנייה בסופר, וקיים מצווה דאורייסה, וחי הוכיחו אימו. אבל בכוס קפה יש שתי מצוות. כוס קפה זה כמו צילום מסמכים. עכשיו המכונה מייצרת את הכוס קפה. ביומו תיתן שכרו. כשאני משתמש במכונה שלך, כמו צילום מסמכים וכדומה, זה מצווה נוספת. כשאני קונה דבר, אז רק מצווה אחת בחיים לימוך. אבל זה לא עבודה, הוא לא עובד בשביל. אבל כשאתה משתמש בבן אדם, או משתמש בכלי, כוס קפה זה שימוש. כל שימוש בכלי, זה נקרא שזה שכר במכונה. אז צילום מסמכים כמה עולה? $0.50. כוס קפה כמה עולה? $5. נמצא. לפני שעושה כוס קפה תגיד, לקיים מצווה, ויואי מלכו לזכור, נוכל יריחו אימו. פחית שתייה, אתה הולך למכולת בבוקר, שתי מצוות. או זאת תעזור לאישה, האישה רוצה חלב, רוצה גבינה, רוצה לחם, או זאת תעזור לאימו. הייתי כבר בירושלים,
היא ניסה לקבל. בא לי, הגיעו ירושלים. ירושלים נראית, ירושלים. אמר לי, זוהי איתה, זוהי רילים, אוי, תביא לי ידיד אחד של הסרט. ושם, כל הזמן, זוהי איתה, זוהי רילים, אוי, נו. אז לעזור אי אפשר וגם זאת תעזרים. לא כמו שהם סופרים סיפור, שאחד ראה, אישה סוחר, סל כבד, הוא ניגש לעזור לה, הוא ראה שהיא שומע, לא צריך. לאישה הראשונה, אישה זוכר זו לאישה, היא הראשונה, כן. בכל אופן, אז עזרה לשני, עוד יותר זה מימוי. פרנסה לשני, ככה היה ריחוי עמו. מה עוד אמרנו? כוס קפה, ויהודי נסחור. כל מצווה, נדל בנם. אבל לא חמם כסמוזן, מצווה דרייסן, כמובן כסמוזן. כל דבר תחשוב מה אתה עושה, כן. ואז, הייתי פעם מזה בים, ואני רואה אחד, רץ, אחרי שקרבו אותו רץ מהר. וכשהוא רץ, הוא אומר כל הזמן, אמרתי מה, פלא שחרר, הוא אומר, מת, מה תעשה? אז ראיתי מה אומר, כי קוב אותי כבר, בשביל זה נורא איזה תפורמת. אבל אחרי 3 שפכים זה רק דרבון. אז הוא רץ לקיים ב3 שפכים הראשונים נורא איזה, אבל הוא אמר, כי קוב אותי כבר, זה רק להנגיש, אדם חי אסור לקרוא, רק אדם מת, כן. בכל אופן, אז אנשים שיודעים מה עושים, כל דבר אומרים, אז המצווה נהיית פי 1000 יותר חשובה. ואם עושים את זה בשמחה, אומר הרב הסדיקים, אם עושים בשמחה, שווה פי 1000. אני אתן דוגמה. עוד 5 חודשים יהיה יום כיפור. ויום כיפור כולם שמים. מגיע מנחה, הלב כבר מתחיל לדפוק, מתחיל כבר להיות אחרי הצהריים. מה אני מסתכל על השעון? עכשיו שעה 4, עוד 5 שעות, 3 שעות, כוס קפה. השני מסתכל, עכשיו 4, עוד 3 שעות, יום כיפור, מה כזה מהר? יהי רצון שהחזן ימשוך ויסלסל ונעיל עוד חצי שעה, שהצום יהיה עוד חצי שעה. החזן סיים אותו זמן. זה הראשון שמסתכל על השעון מתי כוס קפה, הצום שלו שווה 1/1000. זה השני ששמח עם הצום ומחכה שזה יהיה יותר, אז זה פי 1000. כל מצווה שאדם עושה, אם הוא עושה בלב שמח, שווה פי 1000. אז לכן רבו ישראל, כל מצווה שאנחנו עושים בשמחה, אנחנו זוכים, שאנחנו זוכים לקיים מצוות השם, לומר איזה מצווה, ובשמחה שווה פי 1000. רבו ישראל, אנחנו צריכים הרבה ישועות כדי לפתוח שערי שמיים. אז חז"ל גידו לנו שבזמן דוד המלך היו מתים 100 בחורים בכל יום, ודוד המלך תיקן 100 ברכות ביום. נו, אז הרב צדקה היה אומר, לחלק את הברכה ל3 חלקים. ברוך אתה השם, אלוקים מלך העולם, שעה ונבוא. ברגע שזה מתחלק, אתה שומע מה אתה אומר, הספייפל היה בברכה, הם אלוקים מלך העולם, אז הקירות היו רועדות, מלך העולם. נו, אומר הרב צדקה, שמחכים ל3, הברכה יותר ברצינות, הברכה יותר בכוונה. אני אגיד לכם מצווה אחרת. אולי לעשות מבצע. אנחנו נמצאים היום באיוב, שלנו בדיוק עוד חודש בדיוק בחג השבועות, בדיוק חודש, כן? עכשיו לעשות מבצע עד חג השבועות, 2 ברכות, לא רואה יותר. ברכת המזון, ו3 פעמים השריות זר, בכל רע מתוך סידור. חז"ל אומרים שבזמן דוד המלך היו 100 בחורים, והוא תיקן 100 ברוכות. זה אומר רבך, בסימן לבוב, שעד היום הזה, ברכות בכוונה, פותח שערי שמיים. לכן רבו ישראל. נשים מבצע ונדע, המשפחה, האישה, הילדים, כולם, ברכת המזון, בכל רע מתוך סידור. כתוב בספר, בואי ראיתם, למה אין פי סופית ברכת המזון, ללמד אותך, שמהר וכמונה, אין לו לא אף, ולא שצף, ולא כסף. אישה אחת פעם באה לנערים פיסקים. כל שנה היא מולידה ילד ממך, שנשבור נקל. מה היא תעשה? אמרת, עושה ילדים, תברכי, ברכת המזון, וכל רע מתוך סידור שנאמר. ברכת השם איתה עשיר, ולא יוסיף עצם עמו, אומר נערים פיסקים. ברכת השם, ברכת המזון לא חייסם. איתה עשיר, ייתן פרנוס אל הגבר. חושבים שר האוצר, שר הפנים, לא זה ולא זה. ברכת השם איתה עשיר, להתחזק. ברכת המזון, וכל רע מתוך סידור, לא אף, לא שצף, לא כסף, ייתן פרנסה. ולא יוסיף עצב עמו אצל האישה הרגע תפילו, בעצב ליבונים, היא לא תהיה עצמה, ילדים שמחה. אז גם פרנסה
וגם ילדים, כדאי להשקיע רבו ישראל בירס המוזול, גם פרנוס, גם ילדים, ובעזר השם, ייבדח חי שמיים. ועל פרחש, חז"ל אומרים שפרק קל"ו זה נקרא על הגודל. למה על הגודל? שם כתוב 26 פעמים כי יראה אוי לא חסדוי. מה האחרון? נויסן לחם רול בשר כי יראה לא חסדוי. שואל מרחי כניאס, כתוב שם פריאס אוינו, יציאת מצרים, קריאס ים, סיחון, דאוי, מן, באר. למה חז"ל התייחסו לפסוק האחרון? זה על הגודל. אומר מרחי כניאס, כל החסדים שמוזכר בפרק הזה זה דברים שהיו. היה פעם, אבל נגמר. אבל הפסוק האחרון לא יצא לחם, זה דבר תמידי. כל יום ברוך השם יש אוכל. ואני מבטיח לכם שבעזרת השם גם אחרי יהיה אוכל. גם אני יודע, כי לא יום חסד. אז להגיד תודה. הדבר, נס תמידי, זה הנס הכי גדול. אני הייתי לפני 3 חודשים במוסלמה. והיה שם בישיבה בחור, שההורים שלו חילונים גמורים, הבית שלהם טרייף. הוא אין לו מה לעשות שם. הוא בא שם פעם, חודשיים, 3, להגיד שלום לזה וזה. אבל אין לו מה לאכול שם, אנשים מנותקים לגמרי. והוא כל השנה בישיבה, כולל פסח ולסוכות. הייתי בטוח, בחור, בלי משפחה, בלי שום תומך, שמור ברסוס, אני ניגש אליו. וזה מה הוא אומר לי? אני הבן אדם הכי מאושר בעולם. למה? כאן ברוסיה קשה להשיג אוכל כשר מהדרין. פה בישיבה יש לי 3 פעמים ביום אוכל מהדרין. חג הפסח, ערוץ 60 ומביא לנו בירושלים את כל המוצרים הכי מהדרין. באים פה בפסח עשרות משפחות, עושים סדר, שרים עד הבוקר. אמרתי לו, איך יש לכם כוח עד הבוקר השני? מה, אתה לא מבין? אנחנו ברוסיה מרגישים יציאת מצרים אמיתית. קשה להשיג אוכל כשר. קשה פה יידישקייט. ופה יש יידישקייט, תורה, תפילה, הכל, באוכל כשר. מה חסר לי? בשמחת תורה אנחנו רוקדים כל היום, עד הלילה. אבל איך יש לכם כוח? אמר, כבוד הרב, לא מבין מה זה שמחת תורה אצלנו. אנחנו כל הזמן רוקדים, אנחנו לא עושים אותה. מרגישים חיבור לקדוש ברוך הוא בלי הפסק. למה אנחנו לא מרגישים מה שהוא מרגיש? אבל שהוא נמצא ברוסיה, עכשיו זה אדום נשיא הכפירה, והוא הצליח לצאת מהתרומה הזאת, ולהיות בן תרא, לקיים מצוות, הוא מרגיש את המתנת, הוא מרגיש את השבוך הרמון מכל העמים, הוא מרגיש שכל ארוחה זה מתנה מאת השם, יש לה אוכל כשר זה מהאחרים, כמה צריך לשמוח, נו אם עדיין ידע כמה לשמוח, אז דרך הסמות זה ניתן כאן. הרב שח, לפני שהיה אוכל, היה חושב, יש הרבה אנשים שאין להם מה לאכול, ראינו ללחם, יש בו נותן אוכל, הוא מתבונן כמה עליו לשמוח עם האוכל. נו, אז דרך הסמות זה בכל רב מתוך סידור, ב3 פעמים ביום, אשר יוסר, בכל רב מתוך סידור, היה לי שכן, שהקריאות שלו לא עבדו, והיה לו דיאליזה. הוא אמר לי, רבי שרפת, אתה יודע, מה, איך אני מרגיש? הדיאליזה מוצץ וסוחט את כל הכוחות, את כל הוא מרגיש, כמו בן אדם 80. אין לו כוח, אחרי זה מרגיש כמו מת ממש. מה, לך תגיד לאנשים שהקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם 2 כליות בריאות, לא דיאליזה ולא שום דבר. זה המתנה הכי גדולה בין השם. נו, אז רבו ישראל, אלה 2 הברכות, בלי נדע לבנות השם, במשך חודש ימים עד שבועס, קבל הסתירה, ברכות, יש לך בחולים סקנים, אנחנו לא יכולים לרחות אותם, אבל ברכות בכוונה יביע הרבה רפואות, יביע הרבה ישועות. אז לפחות, בלי נדע, בדיקת המזון, בקוראן, מתוך סידור, עד שבועס, לא אף, לא שסר ולא כסף. ב3 פעמים ביום, אשריות שר בקוראן מתוך סידור. בלי כסמות זאת, יביא ילדים, יביא פרנוסה, אשריות שר, מונע מחלות, מביא בריאות. כן. טוב, רבו ישראל, עוד דבר. פרס שבוע. אנחנו קוראים על העבודה של הכהן גודמו. יכול אדום לא יהיה באויל מויל באויל לחבר בקוידש על ציסון וחיבר בעדוי ועל איסוי ועל כל קהל ישראל. הכהן גודמו האיש הכי גבוה במם, כמו חזריש, חצחיים, כל האדמו"רים, הגרב, הבלזר, וכל האנשים האלה, הגבוהים מאוד, ששכמם אמר, איזה גדולה, איזה קדושה, זה הכהן גודמו, איש קדוש, שמורה מעם,
יום כיפור, יום הכי קדוש, קודש הקודשים, המקום הכי קדוש, והקטוירס, העבודה הכי מקודשת. 4 פעמים. האיש הכי מקודש, המקום הכי מקודש, היום הכי מקודש, והעבודה הכי מקודשת. אסור להפריע לו. אני משאר לעצמי, שמתי שהיהודים היו עולים לרגל, מסתום אחוז גדול, היו מקדימים, באים לעלייה לרגל, במקום מסיבות, לפני כיתה, כדי להיות באזור. והכוי אני, שיושבים את השם הנכבוד, והנוערו, יוקורים, איזה התרגשות. משטח הנותנים, זה היה משהו מיוחד לקבל את השמיים, לשמוע את השם הנכבד והנורא, לא יצא מביא כהן גדול. נתאר לעצמנו, הכהן גדול הולך לבית המקדש, לקודש קודשים, יבוא באמצע מישהו, שמעת? חדשות, קואליציה, נשיא המדינה. יפחו את הבן אדם הזה, יעיפו אותו, 400 פרסות. אבל לא מתבייש, עכשיו הכהן גדול, סי, הולך להחליט קורבן, קטוירס, בשביל כלל ישראל. זה חפשת אותו. בואי יסיימון חז"ל, יקורוי לברינים. אדם שלומד תורה, הוא יותר יקר ויותר נכבד ויותר קדוש ממי שנכנס מכהן גדול, שנכנס לפני ולפנים. את הכהן גדול אף אחד לא יעז להפריע, אבל אדם לומד, כן, מה אתה אומר בחדש? פחד פרש. רבו ישראל, בזמן הרמח"ל היו צרות צרורות, והרמח"ל יעשה בישיבה שלו ללמוד בתאיניס דיבור כל היום. הוא היה אומר שכתוב בזרק או משפרס וייצא שלומדים בתאיניס דיבור לימוד כזה בקדוש ותיירה, זה מבטל גזירות רעות. אומר הרמח"ל הקדוש, כי בזה בחר השם לבטל גזירות רעות, לימודי בלי הפסקה, וכדאיסים בזויה הכל כל ינגל, כל עד ולפוסק. רבנו לופיאן צמצם את זה לשעה. היה מתחיל הזמן, שעה ראשונה של הסדר, בוא נגיד, עד שבועס, בלי נדר, שעה ראשונה של הסדר, תנזמו. אנחנו מצמצם את זה יותר. הרמח"ל אומר, כל היום, רבנו לופיאן שעה, רבע שעה. אני חוימו בשלאי כמידויס, אם חוימו נבנה עולה תירס כוסף, ואם דלסי נוסו עולה עולה חורץ. אם התורה זה חומה, לא מפסיקים באמצע, תאיניס דיבור, אז תירס כסף, זה פלדה. אבל אם דלסי כן מה נשמע, נו, גם טוב, זה חשוב מאוד, אבל זה לא החורץ, זה עץ, יותר חמש. אז אם אנחנו רוצים שהתורה תהיה חומה, שהתורה תהיה תירס כסף, שזה יהיה חוימו, תאיניס דיבור, זה אומר הרמח"ל, כי בזה בחר השם להציב מגזרות רעות. אז זה בחוק בלי נדר בעזר השם, מפסק כבול הסתרא עד שבועס, רבע שעה ראשונה תאיניס דיבור. אומר רבנו לופיאן שמתחילים בתאיניס דיבור, מובטח שיפתחו שערי שמיים. רוצים לתת גזרות, התקשר אליי קצין מהצבא, מהתשובה, מהבכירים ביותר. הוא אמר שהוא לא מזדהה, בגלל שהוא מגלה לי סודות צבאיים, אם הוא מגלה את זה, הוא בבית-סוהר. אני לא אמרתי מי, אז לא יש לו בבית-סוהר. אני מרשה את זה, בוא יסור עליי. הוא לא אמרתי מי. הוא גם לא אמר לי. והוא אמר לי שאינך שימה המסועים לישראל, מכינים להם כלי חומוס לחומוסיהם, שהמדינה שלנו לא מסוגלת להתמודד בכלל איתה. מה אנחנו עושים? מה יעשה עוד עמי נוסף בחבל משיח? יעשו תראה בגנוז חסודים. אומר הרב ישראל אין שום פתרון. תראה בחסד. אבל שזה יהיה נעשה בגנוז. אז בלי נדע מזון השם. נעשה מבצע עד שבועס. כמובן לסבר רבע שעה ראשונה תאיניס דיבור. כמו שאומר הרמח"ל, כי בזה בחר השם לבטל גזרות. בירושלים ידעו תמיד שהיו גזרות לפני המון שנים. היו עושים תאיניס דיבור, ידעו. זה בטל גזרות רעות. מורים הרב שטיינמן אמר שאם בשואה היו יודעים מהרמח"ל, זה התפרסם לפני 40 שנה נכלל הזה. אם היו יודעים בשואה מהרמח"ל הזה, או יוצאים לפני השואה, אז יכול להיות שהיו מבטלים את הגזרות של השואה. יכול להיות הרמח"ל, כי בזה בחר השם
השעה הראשונה, בגלל הנזימו, זה השיקווס, אחרון כמובן זאת זה. בעזרת השם נדר, בגסמוזוי, בשלוש פעמים ביום ה-13, בכל רב לא סידור, זה ברכות כאלה, בגסמוזוי, מביא ילדים מביא בנוסה, ה-13, מביא בריאות, מונע מחלות. בחפץ חיים, היה אומר ה-13, מצגיע בעצם. טוב רבו ישראל, אני רוצה לומר עוד משהו, פרס שבוע. דיברנו גם כן לפני שמשלמים לצילום מסמכים, או לכל מיני דברים כאלה, לומר לקיים מצווס, ליוי ואוי תזכור. לפני שמשלמים למכולת, יכולים במכולת, לקיים מצווס, וחי יכולים בו. טוב, רבו ישראל, עוד מצווה אחת פעם שבוע. לא יישא קיפו פאז ראשכם, ולא יישא שחיס, אייס פאז קונכו. אומר רבינו מהקדוש החפץ חיים, יהודי יש לו דגל, הפנים זה דגל. הפנים והפאות זה דגל. הפאות זה... אז בואו נראה קודם כל את ההלוכה. מה ההלוכה? אתם ראיתם פעם ערבים עושים ראש עגול. פה במצח, בזווית במצח פה למעלה, אז הם עושים קו ישר עם אחרי האוזן, שהראש שלהם יהיה עגול. אז הם עושים, ערבים עגול, כן? אומר תראה, אתם לא כמו הגויים, אתם עושים תרויממנו קרנו סליק. יש פה שערות בצבעים, תשאירו את זה. אז מן הקסימן שמייסם, פירות ארוכות, ידעו מסלם. בתימון, הם אומרים סימונים. כל התימנים באים בתימון, של פירות ארוכות, סימונים. זה היה אצלהם הכיף, הסימונים האלה. בכל אופן, אז הגויים עושים הגול. אומר החזקוני, תיקח חוט מהזווית במצח ועד אחרי האוזן, קו ישר, מה שהערבים עושים עגול, כל מה שתחת החוט, זה נקרא מאוד. חוט מצטעים, עוד פעם. מהזווית במצח ועד בגובה אחרי האוזן, לוקחים חוט, תחת זה, מי שחותך את זה ראש עגול. אז כל השערות האלה, ועד, לא עד העצם, עד תחת העצם. עד תחת העצם, כל זה, אומר מרן השולחן ערוך, וכל רוי חב מוקוים זה לא יתיגע בו יד. כמה להשאיר? אז מנהג או אוילום, על פי הרוק ואיגר, שצריכים להשאיר כדי לא תקוף רוי שלו איקרון, לתפוס את השיער ולסובב את זה. על פי מדידה, זה בערך 3 מילימטר. יש גם ראיות מהחויים הזה, 3 מילימטר. וזה מנהג ישראל, גם מי שמתגלח, אז הוא משאיר את הפאות באורך 3 מילימטר. אז זאת אומרת שאם מגלחים את הפאות, צריכים לראות שעובי השיניים יהיה 3 מילימטר. זה כולל מלמעלה בזוויות פה במצח ועד תחת העצם לכל אורך הפאה. כל האורך, מי שתקבל שיער בצדעים פה בצד, גם פה עשו כל האורך, כל הרוחב, המקום הזה, להשאיר 3 מילימטר. זה הפאות. זקן, אין את הדין הזה, אסור רק לראות שהסכין לא יגיע בבשר. מכונות, תלוי איזה מכונות. הכי טוב זה מכונת תספורת. למה? זה משאיר קוצי כמו שצריך. אני ראיתי בתשובה מנחסיצור של הרב וייס, הוא מאוד מתלבט איזה מכונה להתיר, איזה לא להתיר. הוא מאוד מאוד מתעייף. והוא כותב טעם סודון לחפש מכונה שממש משאיר קוצים. ואם לא זה בעיה. בעיה, כולם יודעים, מכונה זה בעיה. חזרי שאומר שיש מכונות שירה של דור רייסר. יש לו אחד מבני ברק, הרב דרעי, ידע סוג, הוא בודק את כל המכונות על ערבים. הוא בודק על ערבים, הוא בודק אחרי זה לראות אם זה חלק או לא חלק, והוא יש לו הרבה ידע בזה. הוא יציע עכשיו מכונה לבין מכונות חדשות, שזה בטוח משאיר קוצים. אני חוזר ואומר, המכונות תספורת בטוח מותר. זה משאיר קוצים בטוח. מכונות אחרים, לשאול את הרב, איזה מותר ואיזה אסור. אלה שעושים חלק, זה בעיה. כן, בעיה רצינית. יש עוד יותר, ומישהו נקרא משחה. יש היום להשיג משחה, בלי ריח, לא עושה ריח, ואחרי המשחה מותר להוציא עם כיסם את כל השערות. או כיסם של ארטיק, או כיסם של אף אוזן גרון, אבל לא עם ברזל. כל ברזל, הוא נכנס לספקות, אם דר או לא דר, אז כאילו בפנים הוא לוקח את דגל חס ושלום ומרידה בשם. לכן נברר טוב את ההלוכה, איזה מכונות מותר ואיזה אסור, כדי לא להיכנס לסגל לאור העסק. חפץ חיים היה מחמיר מאוד בזה.
יותר מכולם. הוא עשה כל מכונה שלי. כל מכונה שלי הוא עשה. רק להשאיר קצת שערות ממש שיראו שערות. החפץ חיים בישיבה שלו, הם בחרו מתאים, הם מתגלחים. אבל ידעו שהחפץ חיים לא היה שומע. אז בקריאה סתירה, הוא היה עומד ליד הבימה. הוא לא ידעו מזה פעם אחת, העלו לו תורה, בחור שמתגלח. הוא לא יכול לסבול את זה, יאללה ספר להתגלח. אז הוא עזב את המקום. מאז לא נתנו יותר עלייה למי שמתגלח, שהחפץ חיים נמצא, כדי לא... אבל זה היה שיטת החפץ חיים, שכל מכונה אסור. נו, רבו ישראל נבדוק טוב, איזה מכונה מותר, איזה מכונה אסור, וזה כדוי שיטים. כן. רבו ישראל, אני רוצה לסיים בעוד דבר שקשור לנו לספיר הסוהימה. אנחנו כולנו מתאבלים על 24,000 תלמידי רב עקיבא שמתו בימים אלו. 24,000 גדולי הגדולים, זה הגדולים, ממש גדולים. עכשיו נפטרו 2 גדולים, כל העולם רעב. ואז נפטרו 24,000 גדולים. היה רעב, ואז הם מתאבלים עליהם. מה התיקון הזה? לא מספיק שלא מתחתנים, לא מספיק שלא מסתפרים. צריכים לתקן ולא בחברות. אז אולי נגיד כאן פירוש של החפץ חיים פעם בשבוע, שזה מחזק העם הזה שבוע. פרטו הבא שלא יסיקוי ולא יסיתוי רזבני עמךו ואוהבתו לאחו כמולכו, אני השם. מה נכנס פה אני השם? מהחפץ חיים 3 פירושים. פירוש אחד, אני השם, הכל מאת השם. אל תגיד עליו. אני אתן דוגמה. אני ערב פסח, בתור השם, הייתי צריך מקדחה חשמלית. ואין לי את המקדחה, ואני לא... ביקשתי מהשכן. והוא אומר לי, אין לי, הוא שיקר אותי. אז כבר אמרנו ברש"י פרשת מצוירת. הוא אומר, אין לי, לא רוצה להשיב, שנשמור. אז הבית שלו קיבל צרה, צריך להרוס את הבית. חשב שיש לו משהו. אפילו הבית שלו, אפילו הקורת גג שלו, אין לו. תציבו הכהן בפיבס הבית. אז מביאים אוטו מסע, מוציאים את כל מה שיש בבית, ורואים מה יש לו, מה אין לו. הוא אמר, אין לי מכונה, הנה יש, רואים מה יש לו. והבית שהיה לו קורת גג, הורסים לו. אין לו בית. כן. הכל פונים, בגלל שחבר שלי לא ישב איתה מכונת מקדחה, אז באמצע העבודות של ערב פסח, הפריע לי מאוד, יומיים לא יכולתי לעבוד. אחרי יומיים ביד, הוא אומר לי, תשיבי פטיש. הוא הרגיז אותי כל כך, תקע אותי באמצע העבודות, אסור לעזור שום דבר. צריך לתת לו, בשמחה, בחיוך, אם אני רגיל תמיד להציע לו עזרה, גם הפעם אני אציע לו עזרה. איך אפשר לעשות דבר? הוא כל כך הרגיז אותי, כל כך עצבן אותי. אומר, אתה תראה, אני השם, הכל מאת השם. אם אדם הולך ברחוב, קיבל מכה בעמוד חשמל, לא יעלה על הדעת שהוא יקל על עמוד חשמל. הכל מאת השם. אז כמו שעמוד חשמל, אתה לא מכה אותו, אתה לא מרביץ לו, מדוע? בגלל שהכל מאת השם, אותו דבר, חבר שלך, נכון הוא ירביץ אותך, הוא יקבל עונש, ברור הוא יקבל עונש. אבל מה שקשור אליך, כמו שדוד המלך אמר, השם אמר לו כלל, הכל מאת השם. ובגלל שאמר, השם אמר כלל, הוא זכה להיות רגל רגיל למקום, אז גם אתה תאמר הכל מאת השם. מי שחי אמון הוא אף פעם לא כועס, כמו שהוא לא כועס על עמוד חשמל ולא מכה את עמוד חשמל, הוא הולך איתך לחמור. הגדול לא במכבי, חברך קרא לך חמור, אל תעלה, אל תיפגע, אל תיכנס, תתכופף, כך הוא כף ושים עליך. שואל הגוי, מה המקום הזה? חבר שלי קרא לי, הוא נראה לו. אומר הגוי, שנאמר, השם אמר לו כלל, אז רואים שאפילו שדוד המלך שימבנים כלל, מה אמר? הכל מאת השם. אז גם אותו דבר, שחבר שלך קרא לך חמור, אל תקפיד עליו, הכל מאת השם. אז מי שחי אמונה, הכל מאת השם, הוא אף פעם לא מקפיד, הוא אף פעם לא כועס, כמו שאמר דוד המלך, השם אמר כלל. פירוש שני אומר החפץ חיים, אתם רוצים, אני השם, שהשכינה תשרה ביניכם. אם אתם אוהבים אחד השני, מתי באים אישור מלך? מתי השם אלוקות עמו, מתי? ויסעה ספרו שלו, יחד שתהיה ישראל. אם אתם אוהבים אחד השני, לא מקפידים, לא כועסים, אוהבים, אז
אבס, הבריאויס, השכינה מלכם. אני השם מלכם. פירוש שלישי, אני השם אוהב אותו. אם אני השם אוהב אותו, גם אתה תאהב אותו. יגידו, חזה הבן אדם, חפץ חיים אהב אותו, חזה מיש אהב אותו, אבל ישראל אהב אותו, עם רמז, הבן זה רבן, הבן איש חי, כל הצדקים האלה, מה? אז אני אוהב אותו. אני השם אוהב אותו, הוא בן יחיד שלי. איך אתה מעיז לשנוא? בן יחיד שלי. אז שלושה פירושים. פירוש אחד, אני השם, הכל מאת השם. אם הכל מאת השם, הכל אמונה, אין לך מה לקוס על אף אחד. פירוש שני, אני השם, השועז השכינה. אם אתם אוהבים אחד השני, אם אתם לא כועסים, לא מקפידים, מוותרים, אני השם, השכינה שלי בתוככם. פירוש שלישי, אני השם אוהב אותו, גם אתה תאהב אותו. טוב, אני רוצה לסיים בסיפור מה זה אבא סוריוס, מה זה חסד. היה באמריקה לפני שנתיים יהודי, חסיד השריד, היה עובד מהצולת. וביום אחד היה שבס קודש, והוא הלך לאיזה בית, הוא לא עם אשתו, הוא לקח את הבן אדם מבוגר, לקח אותו לבית חולים. מגיע לבית חולים, האוטו נתקע, לא עובד את זה. והוא חייב אוטו לחוף, הוא עובד מהצולת, צריך להציג נפשות. הוא ניגש לאיזה מישהו, איש יהודי מוכר, אתה פה כל השבת, הבנתי בן שלך חולה, כן? מאיפה אוטו שלך? תביא לי את האוטו, אני צריך אוטו, שבס קודש היום, אבל אני עובד מהצולת, אני חייב אוטו. הוא לא מסכן, האוטו שלי עולה $500,000. אם אתה לוקח את האוטו, הלב שלי מתחיל לדפוק. ואז, במקום שתדע להציג אנשים אחרים, אולי תצטרך לחזור עליי עם חפר. אני מעדיף שלא תיקח האוטו. אבל זה עשור, עשור לא, באים 4 רכבים. לא יבואו 4, יבואו 3, מה יקרה? אחרי זה הוא חושב, הבעל הרכב, בעצם לא מהרב בוזנר מתיר 4 רכבים. זה יחזר למוח, למה מתיר? הרי זה חילול שבס. כנראה שהרב מבין, 3 לא מספיק. אולי 1 לשירותים, אולי 1 לא יכול. 3 לא יכול לדעת. 4 בטוח חדר. אז אם הרב מגדיר 4 רכבים, חילול שבס, זה חילול ספילה, וחלו המוי סירוס, בשביל הרביעי, אז מה? אוטו שלי יותר יקר, יותר חשוב מהשבת, לא יתכן. הלך, אמר מישהו, איזו גיבוי, רק רואי, בשס ישראל, לקח את הלב שלו, 1,000, עוד 1,000, עוד 500 סיבובים סיבב את הלב שלו, $500,000. 1,000, עוד 1,000, עוד 1,000, עד שהכניע את הלב שלו, ונתן את האוטו עליו. טוב, ההוא מיד קיבל קריאה, בית אחד, ילדה בת 10, בלד שובה ששמו. הוא לא יכול לישון, עוד דקה מתה. הגיע שם הביתה, כבר הייתה ממש חצי דקה, ששום. הלך, הפך אותה על הפנים, נתן עוד חזקות, והצליח ברגע ה100 לשחרר את הג'ולה. הג'ולה יצאה החוצה, ונשמע לרווחה, וחיים רובים, הבת הזאת, הילדה הזאת, היא ביתו של בעל הרכב. אומר רב חיים קניבסקי, נגזר עליו ברון שונה שהבת שלו תמות. אבל נתנו לו אפשרות שאם הוא יתגבר על הספור. $500,000, וואו. 1,000 ועוד 1,000, 500 פעמים. יתגבר על עצמו 500 פעמים, אבל בזכות זה, וזה שוב ותפילה וזרקו, מעביר ישראל זרו. אז אם אדם מסתמן לו דבר שקשה לו, צריך לקום בבוקר לתפילה, קר לו, כבד עליו הראש, לא חום שלא במיטה. מתגבר, ידע לו, הוא קורע גזרים. כל דבר שזה קשה ומתגברים, זה קורע כל מיני בישי. אומר הארי הקדוש, לפני התפילה לומר, הרי מי מקבל עליי מצווה דאורייתא של מעט ואורכמך. זה הרגיז אותי, זה עצבן אותי. אני מבטל, לוקח מגהץ, מיישר את הלב, אני אוהב את כולם, הכל מעל השם, בלב ונפש, מתפלל על כולם. בדיוק כנגד מיתו. אם אני אוהב אותך, אם אני מתפלל עליך, אז הקדוש ברוך הוא אוהב אותי לקבל צלחתי. אז יהי רצון שתחזק כולנו בקדוש שבטיו, למרוח מהחלות הספורות. מהחלות הספורות מטמטם את הלב, להתקדש בקדושי יותר, לתאר יותר, ויזקדישתם ויצם קדושים. וכל התגברות מבטל את כל הסדרה אחרי.
רבע שעה ראשונה של הסדר תאים הזדיבו, יבטל את כל זה סרויס. פיקס המוזו עם השריות לפחות 3 פעמים ביום, וכל רב מתוך סידור. ואבא ישראל, ולוותר, בזכות הקדוש ייתן לכולנו, לכל עם ישראל, ברוך ולהצלחה. איזה יום קדוש היה היום, אלפי יהודים באו משמע שיעור תורה מהבוקר עד הערב, בזכות זה אני מודה לכולם, ברוך ולהצלחה. אמן. מנוסי בכל מועד, ריחת קובל נפש, סידוי והמונים, בית, זה השגרו, שיעור בכל מועד, נשבר חורים, ועליהם של כולנו טובה. אמן.